שלכם ליקותיאל. מיוחד לכבוד הרב גבאי ממשפחת ביטון, יקותיאל ביטון, מחיאות כפיים שלכם. עכשיו אומרים לאברהם
המורים, המחנכים היקרים, הרב שמעון יצרנו והרב מיכאל, ידידיי המחנכים הנפלאים, הרב חיים, הרב אלון, והשם הפרטי, הרב יצחק, הרב ספיר, ואחרון חביב, ידידי, רבי מנשה ביטון, וחתן הבר מצווה היקר, קהל קדוש. היות והשעה מאוחרת, אני אומר משהו קצר. ידוע, הגמרא במסכת שבת מביאה מעשה בגוי שרצה להתגייר. הוא בא לפני שמאי הזקן, שמאי אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, אני רוצה להתגייר, אבל על מנת שתלמד אותי את כל התורה כולה כשאני עומד על רגל אחת. שמאי הזקן היה מצד מידת הדין, הוא דחה אותו באמת הבניין. אמר לו, אתה לא רציני, אתה רוצה להתגייר, לדעת את כל התורה כולה על רגל אחת? לא שייך. הלך להלל הזקן, אמר לו, רוצה להתגייר על מנת לדעת את כל התורה כשאני עומד על רגל אחת. אמר לו הלל הזקן, בקיצור, ואהבת לרעך כמוך, זה כל התורה כולה. אמר לו, הכל זה פירוש לפסוק הזה. אומרים רבותינו, כשאדם מקיים ואהבת לרעך כמוך, אז ממילא הוא יקיים כמעט את כל הש"ס. הוא לא ידבר רע על שום בן אדם, הוא לא ישנא שום בן אדם, הוא לא יזיק לשום בן אדם, כי מה שהאדם לא רוצה שיעשו לו, הוא לא יעשה לאחרים. הרמב"ן עליו השלום כתב, הפסוק לא אומר ואהבת את רעך כמוך, הפסוק אומר ואהבת לרעך כמוך. מה זה לרעך? תאהב כל מה שאתה רוצה לעצמך, תאהב אותו גם לחברך. כל מה שאדם רוצה שיהיה לו טוב, הוא גם יעשה לחברו. אדם לא רוצה שיעקפו אותו בתור, הוא לא יעקף את האחרים. לא רוצה שילעגו לו, הוא לא ילעג לאחרים. אם כן רבותיי, זה כל התורה כולה. הפסוק אומר, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. שואלים רבותינו, מה זה אני השם? אומרים רבותינו עליהם השלום, גם כשאדם אוהב את חברו, לא יאהב אותו כי זה משתלם וזה טוב, אלא ואהבת לרעך כמוך אני השם. בגלל שאני השם מצווה, לא בגלל שאתה מבין. כי כל יהודי שעושה מצוות בגלל שהוא מבין, הרמב"ם עליו השלום כותב שהוא לא יקבל על זה שכר. עיקר קבלת שכר שהאדם עושה מצווה בגלל שהשם מצווה. לכן גם ואהבת לרעך כמוך, בגלל שהשם מצווה לאהוב, לכן אני אוהב. לכן היה אחד מגדולי האדמו"רים, כשהיו באים לבקש ממנו צדקה, היה נותן פעמיים. נותן לעני נניח 10 שקלים, אחרי שהלך קורא לו שוב פעם ונותן לו. שאלו אותו למה אתה עושה את זה? אמר להם, פעם ראשונה אני נותן כי אני מרחם עליו, כואב לי על המסכן. אני נותן לו מתוך רחמנות. אחר כך אני קורא לו ונותן לו צדקה, לא בגלל רחמנות, בגלל שהשם מצווה. אז אם כן, יש לנו כלל גדול בתורה, ואהבת לרעך כמוך, אבל בתנאי, בגלל שהשם מצווה. כשאדם אוהב את חברו בגלל שהשם מצווה, הוא יאהב אותו בכל מצב, בכל עניין, לא מתי שמשתלם לו. משפחת ביטון היקרים, הם באמת, כפי שמכיר אותם משנים קדמוניות, הם משתדלים לקיים מצוות ואהבת לרעך כמוך. המשפחה תזכר לטובה, מקטנם ועד גדולה, כולם אוהבים לתת, להעניק, אוהבים את הבריות, מקרבים אותם לתורה. אז ודאי שחתן בר המצווה יקר, בלי שום ספק, כיוון שהוא מתגדל במשפחה כזאת נפלאה, אז הוא גם כן אוהב את הבריות,
ובעזר השם יש לו את הבסיס והיסוד של כל התורה כולה. ואהבת לרעך כמוך, כלל גדול בתורה. נברך אותו שהוריו בעזר השם יזכו לראות בחופתו ושמחתו, ויהיה תלמיד חכם, ירא שמיים, גדול בתורה וביראה, לתפארת הוריו ומוריו, אמן כן יהי רצון. יישר כוח ותודה רבה לכבוד הרב הגאון הרב שמעון ביטון שליט"א. שמעון גבאי, שליט"א, סליחה.